ברוכים הבאים לסרטון השני שלנו בסדרת מרקטינג All Around the Year של גיא אבי אסם. החודש נעסוק במושג מיתוג, או יותר נכון מיתוג סטארט-אפ. כאשר השאלה שמנחה אותנו בעצם היא How to create your own identity. אז הסיבה שבגללה נדבר על מיתוג, מאחר שבדרך כלל יזמים לא מבינים את הקשר בין מיתוג לבין מחירות, למרות שמיתוג הוא כלי מאוד מאוד חזק כדי לגרום לעסק להניב רווחים ממחירות. מהו בעצם מיתוג? ספוילר אלרט, אני לא הולך לדבר איתכם יותר מדי על לוגויים ואיורים ותבניות. אני כן אציין את זה בסוף, אבל רק בקטנה. אז בואו נתחיל מכך שבעצם המטרה העיקרית של כל עסק היא להניב רווחים לבעלי המניות שלהם. בעוד שזו המטרה העיקרית, עסק נמדד על ידי שני מאפיינים. רווחיות החברה ממחירות ותפיסת החברה והמותג. תפקיד השיווק הוא בעצם להשיג את שני הערכים הללו. ערך הראשון, רווחים ממחירות. ערך שני, צרבת המותג במוחו של הלקוח על מנת להשיג זהות מוצרית. ככל שאסטרטגיית השוק שלנו תהיה יותר ממוקדת, כך גם פעולות השיווק שלנו יהיו יותר נכונות. ביניהם מיתוג ומחירות, וככל שהן יהיו יותר אפקטיביות, כך נוכל להשיג את אותם הערכים בצורה מהירה יותר. מותג, ברנד, מהמילה ברנד, בעצם לצרוב את הזהות המוצרית בתודעה. מיתוג בעצם נכנס לתוך השלב השני בתהליך השיווק, שהוא הפעילות השיווקית. התהליך הראשון הוא אסטרטגיית השוק, שהוא תהליך מאוד חשוב, והתהליך האחרון והשלישי הוא מחירות, שהוא, כמו שהבנתם, מאוד מאוד חשוב. בעצם ברגע שאנחנו מתחילים למתג את המוצר שלנו, אנחנו יכולים ליצור זהות מוצרית בקרב שוק המטרה שלנו, מה שאמרנו מקודם. בצורה הזאת אנחנו מבדלים את המוצר שלנו ממתחרים, מוצרים דומים, מוצרים חליפיים, וגם יכולים להפוך את המוצר שלנו לעליון ולמוביל בשוק. כזה שבעצם כולם רוצים לצרוך. מכאן שאם המטרה שלנו היא למקסם את הרווחים של החברה, תמיד נרצה למתג את המוצר ואת החברה שלנו כמובילי קטגוריה. אנחנו עושים את זה על ידי 4 שלבים. שלב ראשון, מיפוי השוק והגדרת גבולות הגזרה. מיפוי השוק מתחיל, קודם כל, בשלב ביצוע מחקר. מחקר מעמיק ואיתור פרטי מידע שונים שנרצה לדעת אודות שוק היעד שלנו. למשל, התנהגות צרכנית, למשל מי המתחרים שלנו, למשל אם יש מוצרים חליפיים, מוצרים דומים וכדומה. 2. הגדרת הזהות המותגית של החברה. בשלב הזה נתבסס על 4 הנחות היסוד של גיא. אנחנו נרצה להגדיר קודם כל מהו המוצר שלנו, אחר כך מהי הקטגוריה השיווקית שבה אנחנו רוצים לשחק, לאחר מכן אנחנו נגדיר מיהו הלקוח הראשוני והמשני, ובשלב האחרון נגדיר את הערך. הערך הוא, כמו שאנחנו אוהבים תמיד לומר, הפיין של הלקוח, מה יגרום לנו בסופו של דבר לבוא ולהוציא כסף כדי לרכוש את המוצר או השירות שלנו. 3. בניית החזות הוויזואלית למותג. מבלי להיכנס יותר מדי לאופי העיצוב, הצבעים, הלוגו של חברה ספציפית, כי זה דבר שהוא משתנה מחברה לחברה ובהתאם לשוק היעד שלה והמוצרים והשירותים שהיא מציעה. אנחנו נגדיר בעצם 4 אלמנטים חשובים מאוד בשלב המיתוג. ואני חייב לציין גם אגב שזה משהו שהוא מאוד חשוב, בגלל שבסופו של דבר זה מה שהולך לבוא את החברה מכאן והלאה. אז כדאי מאוד ללכת איש מקצוע, מומחה כנראה, שבאמת ייתן את הדעה שלו ויודע איך לחבר בעצם את הזהות המוצרית לתפיסה הצרכנית שאנחנו רוצים להגיע אליה. השלב הראשון, או האלמנט הראשון, הוא השם שלנו והלוגו. מה הולך להישמע על לקוח מספיק נכון כדי להבין כבר מהרגע שהוא שמע על המוצר מה המוצר, כנ"ל גם בנוגע ללוגו, ברגע שהוא יסתכל על הלוגו הוא יבין. השלב השני בעצם הוא בחירת המסרים שאנחנו רוצים לחברה ולמוצר. השלב השלישי הוא הזהות הגרפית, שבעצם שתלווה את אותם המסרים שאנחנו הולכים להפיץ, בין אם זה יהיה בפרסומים מודפסים או בין אם זה יהיה בפרסומים דיגיטליים. אחד לאחד. והדבר הרביעי והאחרון הוא אתר בית ייצוגי, משהו שיגרום ללקוחות שלנו כבר להבין שאנחנו כאן, אנחנו קיימים, משהו ממשי. 4. תכנון הפעילות השיווקית. אז במקביל לגיבוש הזהות הוויזואלית שלנו, של הברנד שלנו, אנחנו נתחיל לתכנן את פעילות השיווק. תוכנית השיווק שלנו, משהו כזה פחות או יותר, הרבה מאוד אקסלים, הרבה מאוד פעילויות שונות שאפשר לבצע. כל פעולה שהיא שנוכל לעשות כדי להבין בעצם איפה נמצא הלקוח שלנו ואיך אנחנו מגיעים אליו. אז מכאן והלאה, בכל הפעילות השיווקית שלנו אנחנו הולכים להבליט ולהדגיש את הזהות המותגית שלנו. נעשה את זה על ידי 3 דברים. דבר ראשון, בראש ובראשונה, נשתמש בשם ובלוגו שהגדרנו. דבר שני,
הוא השפה המילולית שאנחנו משתמשים בה, כשהיא חייבת להיות בראש ובראשונה הגדרת המוצר והקטגוריה שלנו. והדבר השלישי, להשתדל תמיד להיצמד לאותן 4 הנחות יסוד שהגדרנו לפני כן, שאמרנו שהן המוצר שלנו, הקטגוריה, השוק והערך שהוא מקבל. דבר אחרון וחביב, שיווק הוא מלחמה על תפיסה במוחו של הלקוח, ומיתוג הוא הזהות המוצרית שאותה אתם יוצרים. כדי להימנע מליצור מותג שולי או מותג שלילי חס וחלילה, הכי כדאי לפנות למישהו שהוא מקצועי שיודע לעשות את כל תהליך המיתוג בצורה מסודרת ומהודקת. עד כאן להיום, תודה רבה שהייתם איתנו בסרטון השני שלנו. אתם מוזמנים להיכנס לאתר הבית שלנו, gaia.vsm.com, לקרוא, להסתכל על סרטונים נוספים שאנחנו יכולים להפיץ. להתראות בסרטון הבא שלנו על אוברנס.